והקרב על הבריאות של הציבור. יש אלפי מתים בעולם. באיטליה, לצערנו, זה עבר כבר את ה-1200, בספרד זה מאות, וזה נצבר במהירות. הנשיא טראמפ הכריז על מצב חירום בארצות הברית. הבורסות צונחות, עולות, צונחות עוד פעם. המצב ברור לכם. מדינות, אני חייב להגיד לכם, מאמצות אחת אחרי השנייה את ההחלטות, הצעדים שאנחנו קיבלנו. ראש ממשלת ניו זילנד אמרה שהמדיניות הישראלית בהגבלת התנועה בגבולות הוכחה כאפקטיבית ביותר, והיא מאמצת את, אם אינני טועה, אימצה כבר את הדבר הזה. מדינות אחרות מאמצות את המדיניות שלנו לגבי התקהלות, למשל שווייץ, אם אינני טועה, היום, וכן הלאה. אבל אני חייב להגיד שהמדיניות שלנו היא דינמית. מטבע הדברים היא דינמית. היא מקדימה את כל מדינות העולם, אבל היא דינמית והיא נותנת לנו כרגע שיעור תחלואה ושיעור תמותה. בשמחתי עדיין אין שום תמותה, אבל אנחנו צופים פני עתיד. אנחנו יודעים שיהיה קשה מאוד להמשיך במצב הזה, אבל אנחנו ממוקמים במצב כמעט לא הטוב ביותר בעולם, אבל בין המדינות במצב הטוב ביותר בעולם. זאת אומרת, יש תוחלת למאמצים שלנו. מה שעשינו, גם כממשלה וגם אתם האזרחים, המשמעת שאתם מגלים, מיקם אותנו במצב טוב יותר מרוב מדינות העולם. בישראל אנחנו מתייחסים לכל האירוע הזה כאירוע מתגלגל. הוא באמת מתגלגל. קודם כל, המחלה משתנה. המחלה, אנחנו לומדים עליה כל הזמן. אנחנו בקשר, אני בקשר עם מנהיגים, הצוות הבכיר שלנו, גם של המדענים וגם של אנשי משרד הבריאות ואחרים, הם בקשר כל הזמן עם המקבילים שלהם, אנחנו לומדים אחד מהשני, ואנחנו מנסים כל הזמן להיות, להקדים את המחלה ולהקדים גם את העולם. בסך הכל אנחנו עושים את זה. ולכן כדי, אנחנו חייבים להמשיך להתקדם עם התפתחות האירוע. מי שהיה בצבא מכיר את המונח להתקדם או להיערך תוך כדי תנועה. מוכר לכם. זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אנחנו נערכים תוך כדי תנועה, ועל כן כל יום, יומיים, אנחנו מביאים את ההחלטות החדשות שאנחנו מקבלים, כי המצב איננו סטטי. זה לא שאנחנו יודעים מראש, אנחנו יכולים להגדיר, זה הולך להסתיים כך, עכשיו אנחנו צריכים לעשות א', ב' וג', וזה נגמר. זה לא זבנג וגמרנו. אני מעריך שיש לנו אפשרות לא רק להתגבר על המשבר הזה, אנחנו יכולים לנצח את הנגיף. אנחנו יכולים. אבל זה מחייב מכולנו לעבור קודם כל לשגרת חיים חדשה. אנחנו עוד נדבר על זה כאן הערב, אנחנו נצטרך לאמץ שגרת חיים חדשה למשך הזמן הדרוש, ולערך שוב בצעדים שיאפשרו לנו להגביל את קצב, להגביל בגימל, את קצב ההתפשטות של המחלה, להבטיח שהמערכות הבריאות שלנו עומדות בנטל. ושוב, היעד כאן הוא הצלת חיים, פשוטו כמשמעו. עכשיו, אנחנו במלחמה עם אויב שהוא בלתי נראה. אנחנו במלחמה. האויב שלנו זה נגיף. הנגיף הוא בלתי נראה. כדי לנצח אותו, ואנחנו יכולים לנצח אותו, זה תלוי גם בצעדים של כל אחד ואחד מכם, אזרחי ישראל. כלומר, אנחנו חייבים יחד, כממשלה וכאזרחים, לעשות הכל כדי לא להדביק וכדי לא להידבק. ברגע שמבינים את זה, הכל מסתדר. הדבר הראשון שאמרתי זה האויב בלתי נראה. אבל אנחנו חייבים לאתר אותו, כמו בכל מלחמה. אתה רוצה לאתר את האויב. קשה לאתר את האויב הזה, כי הוא חמקמק, אבל אנחנו יכולים לאתר אותו, קודם כל לאתר את החולים. אנחנו מאתרים, אנחנו מפעילים את כל האמצעים שבידינו, כולל בקרוב מאוד, מחר בממשלה נקבל החלטה על אמצעים טכנולוגיים. אני קיבלתי פנייה ממשרד הבריאות, היא לא פשוטה. אמצעים דיגיטליים שבידינו, השתמשנו בהם למאבק בטרור. אני נמנעתי עד היום, בכל השנים שהייתי ראש ממשלה, להפעיל את האמצעים האלה בתוך הציבור האזרחי, אבל אין ברירה. אנחנו נאבקים עכשיו במלחמה שהיא מחייבת אותנו לנקוט באמצעים מיוחדים. לצורך הדבר הזה ביקשתי הסכמה של משרד המשפטים לצעדים האלה. הם לא פשוטים, יש בהם פגיעה מסוימת בפרטיות של אותם אנשים שאנחנו נבדוק עם מי הם באו במגע, גם כחולים, מה קדם לזה, מה בא אחרי זה. זה נותן לנו כלי מאוד מאוד אפקטיבי לאיתור האויב, לאיתור הנגיף, ולנסות לבודד אותו במקום לבודד את המדינה כולה. דבר שנצטרך לעשות עד שנהיה פתוחים
או לבודד בהיקף הרבה יותר גדול. זה הדרך לכווץ את המאמצים שלנו לאותם נגיפים שאנחנו מזהים. אנחנו, אגב, האמצעי הזה נוסע בטיואן, כנראה בהצלחה יתרה. ישראל היא אחת המדינות הבודדות שיש לה את היכולת הזאת, אנחנו נשתמש בה. זה הדבר הראשון, איתור מהיר ואפקטיבי של הנגיף. זה כולל גם בדיקות, פרופסור סדצקי, האפידמיולוגית שאחראית על בריאות הציבור, תסביר את זה עוד דקה או שתיים. הנושא השני זה בידוד אפקטיבי. כשאנשים נכנסים לבידוד, תשארו בבידוד. זה מאוד חשוב. זה לא בידוד כזה כאילו, זה בידוד. זה בידוד גם בתוך הבית וגם מתוך שאר בני הבית. בידוד זה בידוד. זה הנושא השני. הנושא השלישי זה התנהגות מונעת של הציבור, ואני חוזר ואומר, אנחנו מפתחים פה שגרה חדשה. לא לעולמי עד, בוודאי לשבועות הקרובים, ואינני יודע אם זה ייקח גם חודשים, אבל אני מבקש מכם לנקוט בשני צעדים גדולים. הצעד הראשון מוכר לכם, זה לשמור על ההיגיינה. זה אומר שטיפת ידיים בסבון. פעם היו שואלים כשהייתי בצבא, אם תגיד את הסבון, אז אני אומר, כן, היום אני אומר לכם, אני סבון. מה זה סבון? כולנו סבונים, כולנו רוחצים ידיים, כולנו שוטפים ידיים, לא רק כדי להימנע מלחיצות יד, דבר שביקשתי מכם כבר קודם לכן, ואני רואה לצערי שאנשים עוד לא קלטו את זה. אני מבקש כן לקלוט את זה, אל תלחצו ידיים, ותשטפו את הידיים בסבון. לא רק בגלל לחיצות יד ומגע, אלא גם משטחים. משטחים נגועים, ולכן ככל שאתה שוטף את הידיים בסבון או בחומר מחטא, בתדירות גבוהה יותר, אתה מונע פשוט את התפשטות המחלה. אני רואה בתדמה אנשים שעדיין ניגשים, מתחבקים באירועים, מתנשקים, אומרים, לי זה לא יקרה. הנגיף לא מבחין, לא מבחין בין אף אחד, לא בין שמחים ועצובים ולא בין יהודים ולא יהודים. אני אומר את זה גם לציבור הערבי, אנחנו חייבים לשנות השגרה. שמירה על ההיגיינה, דבר ראשון. הדבר השני, אנחנו מוסיפים את זה כאן הערב, וזה מזה גם נגזרות הרבה מההנחיות שאנחנו עומדים לתת. הדבר השני הוא לשמור על מרחק. אני הראיתי לכם כבר את התמונה הזאת, אני מקווה שאתם כבר, יצא לכם כבר מהאוזניים ומהאף את התרסיס הרוק, שהוא בעצם האמצעי שבאמצעותו הנגיף מתפשט, מרחק של 2 מטר, גם השתעלות, גם מנשימה, גם התעטשות, נותן לנו את ההגנה. זה קשה מאוד. אני יודע כמה זה קשה. אני עושה את זה פה, וזה לא קל. מרחק של 2 מטר, אנחנו מקפידים על זה ככל שהדבר ניתן, והדבר הזה ייתן לנו עצירה של ההדבקה, כי זכרו, אנחנו לא יודעים איפה הנגיף נמצא בכל עת. גם שנפעיל את כל אותם אמצעים של איתור מהיר, אנחנו לא נדע באמת. אנחנו נדע הרבה יותר כנראה מכל המדינות, אבל לא נדע בצורה הרמטית ושלמה, ולכן הבידוד, מה שהם קוראים באנגלית social distancing, זאת אומרת מרחק, לשמור מרחק בפשטות של 2 מטר, אז זה אנחנו מנחים היום, וזה יפעל, זה כמובן ישפיע גם על השאלה של תפעול המשק, תכף נדבר על זה. מה שאני רוצה להדגיש קודם לכן, זה שאנחנו נמשיך להבטיח שירותים חיוניים לכל המשק. אנחנו, זה לא ייפגע בשום צורה שהיא. אני אומר את זה קודם כל לגבי המזון. אני אומר לגבי המזון, משום שהייתה הסתערות ובעלה והסתערו על הסופרמרקטים וכו'. אין לזה שום סיבה. יש לנו מלאים מכאן עד הודעה חדשה, יש לנו אספקה מכאן עד הודעה חדשה. המזון מגיע דרך הים וגם מגיע דרך האוויר, גם זה יש לנו. אין לנו מגבלה. המלאים מלאים, אתם תראו את זה חוזר לאותם עדפים שרוקנו, זה יחזור בחזרה. גם לפסח יש לנו מזון די ויותר. אין שום סיבה להסתערות הזאת, ואין גם שום מחסור, וגם לא יהיה שום מחסור. יכול להיות רגעי בגלל שאנשים לא האמינו למה שאמרתי עכשיו, אז הם יאמינו בהמשך. מבקש מכם, קודם כל להבין, הסופרמרקטים ימשיכו לתפקד והמזון יהיה. דבר שני, תרופות. לא יהיה שום מחסור בתרופות, גם כאן המלאים שלנו מלאים, האספקה היא סדירה, בתי המרקחת ממשיכים לעבוד, אין פגיעה בזה. דבר שלישי, בנקים. כסף, אשראי, שירותי הבנקאות ממשיכים לפעול. כספומטים, כל השירותים האלה ממשיכים לעבוד כרגיל. תחנות דלק, כנ"ל. מה שאנחנו כן עושים, זה שאנחנו, אמרתי שאנחנו עוברים לשגרת חיים אחרת, אז כל מה שקשור לתרבות הפנאי יופסק. החל ממחר בבוקר,
מנכ״ל משרד האוצר תכף יפרט, אבל אלה לא שירותים, זה קשה, אני מבין את זה, אני מבין לליבם של מסעדנים ובעלי בתי קפה והתיאטרון, ראיתי שכמה מהתיאטרונות והאולמות הקונצרטים פעלו באחריות, ברגע שנתנו את ההנחיה הם פעלו כך, אני מאוד מעריך את זה, זה חשוב, אבל היום אנחנו כבר נותנים את זה כהנחיה ברורה, אנחנו, זה ייפסק החל ממחר בבוקר. לגבי ההמשך, מה שקשור למסחר, ליצור, לשירותים, זה יימשך אבל בתנאים מגבילים. מגבילים זה אומר אנחנו לא חונקים, אנחנו מעדכים, מעדכים על מנת לשמור את ה, ככל שניתן את התנאי של שני המטר, המרחק של שני המטר שהוא קריטי. זאת אומרת, אני יכול להגיד מי שלא חייב, לגבי מקומות עבודה, מנכ״ל האוצר ידבר על זה, אבל מי שלא חייב לצאת לעבודה או מי שלא חייב להיות במקום מסוים שלא יהיה. יש לנו גם שאלה של תחבורה ציבורית, אנחנו נדון בזה, דנים בזה עכשיו, ממש ברגעים אלה, אבל הייתי אומר, מי שלא חייב לצאת לעבודה, מי שלא חייב לצאת לנסיעה, לדלל את זה, אנחנו מקטינים את המגע של הציבור. זכרו, אנחנו עובדים גם בשיטות טכנולוגיות, בבדיקות, בטכנולוגיה דיגיטלית, כדי לבודד את הנגיף, וגם לבודד אתכם מהנגיף בצורות השונות של בידוד. אני מאמין שאנחנו נמשיך להיות, להקדים את העולם ולהקדים את המחלה. הכוונה שלנו להגיע למה שהם קוראים שיתוח העקומה, ברגע זה אנחנו שם. אבל אנחנו חייבים להבטיח שמחר גם נהיה שם. ואנחנו יכולים לעשות זה בכוחות משותפים. כוחות משותפים זה כמובן כל האזרחים, כל התושבים, כל מי ששומע אותי עכשיו, פועל בהתאם להנחיות האלה ואנחנו נשיג את המטרה. תהיה לי גם דבר להגיד בהמשך, אבל אני מבקש כרגע מפרופסור סיגל סדצקי, אחראית על בריאות הציבור, אני מבקש ממך בבקשה סיגל, כן. ערב טוב לכולם. אנחנו מתמודדים עם וירוס שעובר מאדם לאדם. ההדבקה היא מאדם לאדם. והאסטרטגיה הטובה ביותר שיש לנו למניעת ההתפרצות הזאת, להפחתה בהתפרצות הזאת, להאטה בהתפרצות הזאת, כמו שאנחנו כל הזמן אומרים, היא מניעת הדבקה נוספת. כשאנחנו מסתכלים על מה שקרה במדינות אחרות בעולם, אנחנו רואים שכשהם היו במצב שלנו, של סביבות 100 ומשהו חולים, מכאן הדרכים מתפלגות. ישנן מדינות שעלו בצורה מאוד מאוד מהירה להרבה מאוד חולים ולצערנו להרבה נפטרים. וישנן מדינות שהלכו בכיוון יותר טוב, בכיוון יותר מתון, ולשם אנחנו חותרים. אנחנו מקדימים את המדינות האחרות בכל ההנחיות שאנחנו הנחינו עד היום. אני רוצה להסביר מהי האסטרטגיה הזאת, מהי האסטרטגיה הזאת של הבידוד ומהי האסטרטגיה שלנו של מניעת ההדבקה. אנחנו בעצם פועלים כרגע בשני מישורים, בשתי דרכים. מצד אחד אנחנו רוצים לאתר, כמו שאמר ראש הממשלה, ולבודד את האנשים שכבר חולים, את המגעים שלהם, את האנשים שאנחנו חוששים שהם נמצאים בסיכון לפתח את המחלה, למשל כי הם היו באיטליה, שהיא מדינה שיש בה היום תחלואה ניכרת. כמו כן, אנחנו הנחינו והורינו לאנשים שהם ממחלת חום כלשהי, מחלת חום ושיעול, חום ואיזה שהם תסמינים נשימתיים, להישאר בבית. האנשים האלו צריכים להיות בבידוד מוחלט. אסור להם לצאת למרחב הציבורי, והם צריכים לשמור על הבידוד הזה גם מפני האנשים שחיים איתם בבית. אבל יש מסלול אחר. גם אם אנחנו נבדוק היום בדיקות מעבדה נרחבות ביותר, אנחנו לא נצליח לאתר את כל האנשים, ואנחנו לא נצליח למנוע את כל התחלואה, כיוון שאנחנו יודעים שאחת הבעיות במחלה הזאת, מעבר למהירות של ההתפשטות שלה, אחת הבעיות במחלה הזאת היא גם העובדה שאנשים עלולים להדביק כשהם ללא תסמינים בכלל. ולכן אין לנו דרך לאתר אותם, אין לנו דרך למצוא אותם. בגלל זה אנחנו חייבים לצאת גם בהנחיות לציבור הרחב. וכמו שאמר ראש הממשלה, אנחנו מדברים פה על כללי התנהגות חדשים. אנחנו פשוט צריכים ללמוד כללי התנהגות חדשים שילוו אותנו כל משך ההתפרצות הזאת. הכללים האלו אנחנו קוראים להם ריחוק חברתי, והם די פשוטים בעצם, אבל הם קשים ליישום.
קודם כל אנחנו מדברים על כלל שני המטר. ריחוק שני מטר, שכמו שנאמר, הוא המרחק שמבטיח לנו שלא נוכל להיות באזור הרסס של הווירוס. מעבר לכך, היגיינה אישית, רחיצת ידיים, האיתוש והשיעול למרפק ולא ליד. התקהלויות אינן אפשריות בכל מקרה. וכשאני מדברת על התקהלויות, אנחנו לא מדברים יותר על 100 אנשים באותו מקום, כמו שאמרנו לפני מספר ימים. אנחנו מבקשים שלא יהיו יותר מ10 אנשים במרחב אחד, וגם אותם 10 אנשים צריכים לנסות ולשמור. אני אומרת לנסות כי אני מסייגת קצת את המרחב הביתי. מעבר למרחב הביתי, הם חייבים לשמור על כלל 2 מטר. הכללים החדשים האלה תקפים גם לבית, גם למרחב הציבורי וגם לעבודה. והם מציבים בפנינו אתגרים. המרחב הציבורי הוא יחסית פשוט יותר ואפשר למנוע אותו לחלוטין. בעבודה צריך לסגל פה את הכללים ואת החוקים החדשים. אני רוצה לומר דבר שהוא חייבים להביא אותו בחשבון. החברה שלנו היא מכלול אחד ואנחנו דואגים לכולם. אם תהיה תחלואה, היא תהיה תחלואה בכל שכבות הציבור. אין לנו דרך לדאוג לכך שהתחלואה תהיה רק בציבור ספציפי ולא בציבור אחר. אנחנו דואגים לילדים הצעירים, למבוגרים ולקשישים. זה נכון גם בריאותית, זה נכון חברתית, זה נכון מוסרית, זה נכון מכל סיבה שהיא. אנחנו חייבים לשמור על כל החברה ועל כל השכבות שלה. תודה רבה. שבוע טוב לכולם. אנחנו אחר סוף שבוע של דיונים קדחתניים מאוד בהובלת שר האוצר משה כחלון, יחד עם כל הנהלת האוצר, נגיד בנק ישראל, משה בר סימנטו, מנכ"ל במשרד הבריאות שעושה לילות כימים, כולכם כבר מכירים אותו בשבועות האחרונים, על לראות איך אנחנו מצליחים לצמצם את המגפה שנפלה עלינו. ניסינו בסוף השבוע האחרון באמת לראות מה הצעדים, מה הם אותם צעדים שאנחנו צריכים לעשות בהתאם להנחיות משרד הבריאות מצד אחד, אשר יצמצמו בצורה משמעותית ויאפשרו למשק להמשיך ולתפקד בצורה סדירה וטובה מצד אחד, ומצד שני להמשיך ולספק את כל השירותים החיוניים הנדרשים, כמו שראש הממשלה ציין קודם, מהספקת המזון לבתי מרקחת ותרופות, וכאן אמרה לכלל אזרחי מדינת ישראל, אנחנו יושבים על המלאים, יש מלאים של מזון מכאן התודעה החדשה בחודשים הקרובים. אנחנו ראינו את הריצה בערים השונות לסופרמרקטים, כאילו מחר זה לא יהיה, זה חבל, אין טעם לעשות את זה, אתם מסכנים את עצמכם, כי אתם נכנסים כולכם לסופרמרקטים, אתם עובדים בתורים, חבל לעשות את זה, אין סיבה. אפשר, כל המלאים האלה יתמלאו, יש מלאים מלאים בחודשים הקרובים, וכדאי פשוט לווסת את זה ככה, גם בשביל הבריאות שלכם, וגם כי באמת אין צורך, יש מספיק הספקה ומספיק מלאים. לגבי ההנחיות השונות, לאחר כל הדיונים האלה, סוכם כי בהמשך להנחיות שניתנו פה בסוף שבוע שעבר לגבי בתי הספר, הצטרפו גם גני הילדים, הפעוטונים ומעונות היום, החל ממחר בבוקר. בנוסף, הוחלט שבמגזר העסקי ובמשק כל תרבות הפנאי, כמו שראש הממשלה ציין קודם, וזה כולל מרכזי בילוי, בתי קפה, קניונים, מלונות, טיולים, אולמות אירועים, יש לנו בצוותים שלנו, כראש הממשלה, כמו שאתה יודע, אנשים שאמורים להתחתן, והחתונה שלהם כנראה תצטרך להידחות. ראש הממשלה מצביע... אמרתי שהחתונה תידחה. האירוע ידחה, נכון. האירוע ידחה, ראש הממשלה, צודק. כנסים, חדרי כושר, בתי קולנוע, אולמות אירועים, כל המקומות האלה ייסגרו, כל תרבות הפנאי שלנו תצומצם. ראש הממשלה אמר, אנחנו צריכים לעבור לשגרת חיים אחרת, מצד אחד, ומצד שני, לשמור על המשק שלנו חזק. במסגרת זו של לשמור על המשק שלנו חזק, ההנחיות לסקטור הפרטי יהיו כדלקמן. אנחנו לא מתכוונים כרגע לסגור את הסקטור הפרטי, ואני יודע וראיתי שבמהלך שבת הקרובה יצאו סגר, מעתקים, חונקים, זו לא הסיטואציה וזה לא מה שקורה כרגע. אנחנו כן מבקשים מכל המנכ"לים של החברות, ודנו גם עם ראשי המגזר העסקי היום, נפגשנו עם כולם, עם כל הנשיאות וכל ראשי המגזר, ראש הממשלה היום, עם מנכ"ל משרד ראש הממשלה שריכז את זה, רונן פרץ, את אותו המפגש, דנו עם כולם והנחינו אותם לנסות ולצמצם, לדאוג כמה שיותר בהחלטה שלהם על עבודה מהבית, כמה שהם יודעים יותר להעביר לעבודה מהבית, מה שיותר עובדים כרגע הם יכולים להעביר הביתה ולדלל את ההתכנסויות במקומות העבודה, כך ייטב. הנחינו אותם גם לשמור על אותו כלל של 2 מטר בתוך מקומות העבודה וגם להפחית ישיבות, להפחית בצורה מקסימלית ישיבות מרובות משתתפים, לשמור על ההיגיינה ועל המרחק כמו שציינת. כל הצעדים האלה שאנחנו הולכים עליהם הם לא טבעיים, זה לא דברים שאנחנו רגילים אליהם, אבל כמו שראש הממשלה אמר, אנחנו חייבים, כי אין לנו ברירה, לעבור לשגרת חיים אחרת. תודה רבה וסוף שבוע נעים. שבוע טוב, סליחה.
שבוע טוב. תודה רבה. אנחנו נפעיל את כל המשאבים שעומדים לרשות המדינה. אנחנו מדברים גם עכשיו עם משרד הביטחון, שר הביטחון, עם הצבא, פיקוד העורף, בהתאם להתפתחות של הערכות שלנו. זה מודלים מתמטיים ואחרים, זה לא חשוב כרגע. אנחנו מנסים להגיע לאיזון בין הצרכים החיוניים, הם קודמים, של הבריאות, או יותר נכון של שמירת החיים, תוך כדי שינוי שגרת החיים, אבל שמירה גם על יסודות הכלכלה. נגיד בנק ישראל נמצא כאן יחד עם שר האוצר ושר הכלכלה. אנחנו עובדים במשותף כדי להביא לפגיעה מינימלית במשק, אבל כאמור אנחנו באירוע מתגלגל ואנחנו מחליטים. זה לא מתוך חוסר יכולת לקבל החלטות, אנחנו מקבלים אותן, אבל החלטות צריכות להיות מושכלות ונבונות וצריכות להביא לתוצאה יותר חיובית מאשר שלילית. במצב מסוים אתה יכול להגיע לפגיעה כלכלית ותפקודית שתפגע גם בבריאות, ואנחנו, אני חושב שעד לרגע זה מקבלים את ההחלטות בצורה המיטבית. כדי שנמשיך לעשות את זה, אנחנו חייבים להבין שאנחנו יכולים להיכנס לאירועים בעייתיים. אני מראש אומר לכם, זה יכול להיות יותר רע, אפילו הרבה יותר רע, לפני שזה יהיה יותר טוב. עכשיו, כדי שזה לא יקרה, אנחנו נצטרך גם משאבים. אני מציין בסיפוק שעד לרגע זה הצלחנו להישאר במסגרת התקציב. זה לא צפוי להימשך כך. אני חייב להגיד לכם את זה. זה לא צפוי להימשך כך, אנחנו נצטרך להשקיע כסף גדול, אתם רואים מה קורה במדינות אחרות, והדבר הזה יחייב אותנו גם בתקציב מיוחד לקורונה. את הדברים האלה וגם צעדים רבים אחרים שאנחנו שוקלים, קשה מאוד לקבל בממשלת מעבר, בלתי אפשרי לקבל בממשלת מעבר. אני קראתי אתמול לממשלת חירום לאומית, משום שאנחנו זקוקים לזה. אנחנו לא יכולים, אסור לנו ללכת לבחירות, כל אחד מבין את זה, מעבר לזה שזה בלתי אפשרי, וזה לא רצוי מלכתחילה. אנחנו צריכים כרגע לייצב את מדינת ישראל, לייצב אותה עם ממשלת חירום לאומית. אני פונה לעמיתי, לבני גנץ, לאביגדור ליברמן, לאמיר פרץ, אני קורא להם לבוא ולהצטרף לדבר הזה. אנחנו יכולים לסכם את הדברים בשיתוף, גם בחלוקה של אחריות וגם של סמכות. אף אחד לא מבקש מאנשים להצטרף, להיכנס מתחת לאלונקה ושלא יהיה להם סי על הכיוון של האלונקה. אני פונה בפתיחות מלאה, באחריות מלאה. אני יודע שאתם בוודאי כבר יודעים שאנחנו נמצאים במצב הזה. זה לא שאלה של ספינים, זה לא שאלה של גחמות פוליטיות. אתם רואים מה קורה בעולם. אתם רואים את זה. ואתם מבינים שאנחנו במשבר עולמי. שוב, לא היה כמותו מאז 1918, עברו 102 שנים, לא התקרבנו בכלל לדבר הזה. ולכן אני מבקש את השיתוף פעולה שלכם. אנחנו נכונים כבר הערב לדבר על זה, לפתור את זה ולעשות את זה. אני מבקש מכולם לגלות את האחריות שצריך לגלות בעת הזאת. ואיך אומרים, להשיל את כל הציניות, את כל הספקנות וללכת יחד. אני חייב להגיד לגבי שאלת מקומות העבודה, כל מנכ״ל יחליט לפי שיקול דעתו את מי להביא לעבודה. זה לא החלטה אישית, לגבי נסיעות זה החלטה אישית, אבל לגבי עבודה כל מנכ״ל יחליט, ואנחנו כמובן נדאג לזה, נדאג גם לצד הכלכלי של זה. אבל ההחלטה הזאת של הדילול, עוד נדבר על זה מחר ביתר סט. אנחנו עושים כמה מפגשים מחר. מפגש אחד הוא מפגש מדעי שסיפרתי לכם עליו. מפגש שני, מפגש עם רבנים, כי אני רוצה לשמוע אותם, אני מקווה שהם גם ישמעו אותי. ומפגש שלישי קשור לאספקות מסוימות של חומרים ובדיקות שאנחנו עושים. עובדים סביב השעון לטובת העניין. בואו נשלב ידיים. אנחנו יכולים לנצח את זה. וביחד אנחנו גם ננצח. תודה רבה לכם.